Nature Park. מה זה כל ההסביעה הזאת? צריכים פה גנה נראה לי. שהוא רוצה צמר גפן. נורא משעשע אותי שכל השלטים שלהם פה באנגלית, למרות שרובם פה מדברים אנגלית, אבל לא בטוח שאנשים קוראים, בטח לא המקומיים, שאלה שזורקים את הזבל וכורתים עצים וכל אלה. כאילו שהתייר מדלהי יבוא לכאן לקרות עץ. חשבתי לרגע שהם רצינים שרשום סנאו לפרד. אין לי מושג מה זה אמור להביע. אמנות עכשווית. טוב, משעמם. בוא נלך למים. והגשר של קסול לכיוון ג'לאל. לחוץ נעליים ו...
דבור קצת רגליים בנהר. בוא נעשה את זה. פארק, כל הזבל של קסול שיורד לנהר. זה הזוי. טוב, מציתי. היה לי נחמד לשבת כאן, אם לא היה את כל הערימות זבל האלה. Wow.